רב, מנהיג ופורץ דרך, אבי דור הכיפות הסרוגות, חצי יובל לפטירתו של הרב משה צווינריה. שלום לכם, אנחנו בשידור מיוחד כאן בבית המדרש ההיסטורי בישיבת כפר הרועה, אם ישיבות בני עקיבא, שידור מיוחד לציון יום הזיכרון ה-25 של הרב נריה, שבשליחות מורו ורבו, הרב קוק, הקים את הישיבה, וממנה יצאו ישיבות ואולפנות ותנועות נוער. בעצם כל העולם הציוני דתי, כמו שאנחנו מכירים אותו, שואב מהמקום הזה. אבי דור הכיפות הסרוגות, הרב נריה זצ"ל, התחיל בקטן, ויחד עם 13 תלמידים ראשונים כאן בישיבה, ולאט לאט הפך למפעל חיים ענקי שאפשר להגיד משפיע עלינו עד היום. מבית המדרש הזה יצאו תלמידים להקים עוד ישיבות תיכוניות וישיבות הסדר. מכאן יצאו לייסד את ישיבת קרם דייבנה, בוגרי כפר הרועה מילאו אחר כך את ספסלי ישיבת מרכז הרב, ומנהיגי הציונות הדתית ורבנים רבים יצאו מהמקום הזה והתחילו את דרכן כבני תורה, הרב דרוקמן והרב יעקב אריאל, הרב דוב ליאור, הרב זלמן מלמד, הרב צפניה דרורי ועוד ועוד, התחילו את דרכם כאן עם הרב נריה. ואנחנו בתוכנית הזו רוצים לדבר גם על הרב נריה וגם על הציונות הדתית, ומה הציונות הדתית לוקחת היום מהרב נריה והחברה הישראלית בכללותה. מה היא יכולה לקחת מהרב נריה ולתת לעולם, גם לעולם התורה, עולם בניין הארץ ובניין עם ישראל, עם הרבה מאוד מרוענים יוצאי דופן. בהמשך יהיה כאן גם השופט לשעבר, שופט בית המשפט העליון צבי טל, ותלמידים רבים, וגם ממשיכי דרכו בלי שהכירו אותו. ואני רוצה לפתוח קודם כל עם קטע קצר. אנחנו אספנו משפטים שאמר הרב נריה, משפטים ככה שיכולים ללכת איתנו גם היום. הנה. יפה. אז מצטרף אלינו עכשיו הרב יוסי שריד, ראש כולל מרץ. לא, שלום. אני לא ראש כולל מרץ. לא ראש כולל מרץ. אני מקריית החינוך במבשרת ציון. תודה על התיקון הזה. כן. טוב, הבדיחות ידועות, לא צריך לחזור על יוסי שריד ומרץ, אבל אני שמחה שהגעת לכאן, תודה רבה. והדבר הראשון שאני רוצה לשאול אותך זה, מתי הגעת לכאן בפעם הראשונה? הגעתי לכאן בחודש אלול תשי"ב, זה שנת 1952. בן כמה אז? הייתי בן 13.5. למה הגעת דווקא לכאן? זה ההגשמה של בני עקיבא. השבט, באו קבוצה גדולה, היינו פה במחזור, 97 תלמידים במחזור. זה היה מחזור גדול מאוד. וזה היה ברור להורים שלך שמגיעים לכאן? אז לא היה ברור להורים שום דבר. זאת אומרת, בני עקיבא, הם סמכו על בני עקיבא, אתה תלך, תעשה, תהיה, בסדר. וכשמגיעים לכאן, משהו מושך אותך כילד? מה שמשך אותי מאוד זה באמת, כל ההובלה של הרב נריה מאוד משכה אותי. הוא היה בעצם אחראי בישיבה על כל הרוח של הישיבה. האווירה, השבתות, החגים, השירה. השירים שלו, אז היו כל שירי בני עקיבא, היו רק של הרב נריה. לא היה קרלי בך, זה רק הופיע 20 שנה אחר כך. אבל הוא עשה את הכל. אז היה בו משהו שהוא גם מדריך וגם קומונר וגם רב וגם מורה. הכל, גם בני עקיבא, כל הסמינריונים של בני עקיבא, הוא היה שם בשבתות, הוא הוביל את השבת מההתחלה ועד הסוף. והשירים שלו אז היו כל השירים שבסניפים של בני עקיבא, כל השירים בסניפים היו שירים שלו. מה? שהוא הכניס. עכשיו אם אני אומרת לך, שיר אחד שהולך איתך בראש כשאתה חושב על זה? מה, הדבר ראשון, כל אחד זוכר בשבת, אילו היה לי כוח, הייתי יוצא לשוק. נכון? ככה זוכרים את זה.
כן, האמת שגם היום. שאלת אחד. בשבתות, בבני עקיבא, שרים את אותו שיר, ואני חושבת שזאת עוצמה מאוד מאוד גדולה, באמת, של תנועת נוער. גם השירים מזמור של יום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר. הוא הביא את זה, הוא לקח את זה מיוסלה רוזנבלט, ולא הכירו שזה בא ממנו, אבל הוא הכניס את זה עד היום, שרים את זה בכל הקהילות. ההחלטה שלך ללכת, להקדיש את החיים שלך לחינוך, לתורה, יש בזה משהו מהרב נריה? הרבה ממנו. הוא אמר לנו, אתם חלוטרים. כשבאנו לכאן, אתה בא לכאן, תלמיד צעיר, אומר, אתה חלוטר. מה זה חלוטר? כמו קומונר, חלוטר זה חלוץ תורני. אתם, יש לכם תפקיד. יש לך זמן לסיפור קצר. יש. הייתי בן 15, ושיום שישי בבוקר הוא קורא לי, כשסיימנו את התפילה, הוא אומר, אתה השבת ברחובות. אמרתי, מה איבדתי ברחובות? לא הייתי שם בחיים. אז הוא אומר, מרכז הסניף שם בבני עקיבא, הקומונה של בני עקיבא, אמנון שפירה, דוקטור אמנון שפירה היום. לימים מזכ"ל בני הוא עקיבא. הוא ביקש שאני אשלח תלמיד אחד שייתן בשבת את השיחות, את השיעורים, את הכל לשבת, שמה זה יהיה שבת הישיבה, יקראו לזה. אמרתי לו, בחיים שלי לא הייתי מדריך לו כלום, לא דיברתי. אמר, אין לך ברירה. יש לך כאן חולצה לבנה, יש לך את המכנסי חקי, יש לך איזה תרמיל, תשים בפנים את זה, תיסע, אתה מגיע לתחנה המרכזית שם, תשאל איפה החורשה הזאת והזאת, שם תמצא איזה מבנה קטן, שם גר הקומונר. וכך הייתה לי שבת שלמה. אז הסיפור הזה הוא בעצם מלמד שקודם כל הוא בעת אתכם לצאת החוצה ולעשות. ללכת, לעשות, להקים, להקים עוד ישיבה, להקים פה בזמננו, למשל, קמה ישיבת נתיב מאיר. אז חלק מהקבוצה שלנו פה, מהתלמידים שהיו איתנו בשבט, הלכו להקים את נתיב מאיר. שלח תלמידים לשם, אריה בינה, הרב אריה בינה, שהיה ראש הישיבה, הוא היה חקלאי פה בכפר הרועה, והוא לימד בישיבה. תלכו עם הרב אריה בינה, הלכנו לשם, היה מבנה שקיבלו אותו, איזה מבנה נטוש היום, הוא מלון הר ציון. כן. הוא היה נטוש, כי זה היה על הגבול ממש, נתנו את זה לבני עקיבא, אומר, צריכים לתפוס את זה, אנחנו נעשה שם ישיבה. אז אם אני רוצה לקחת מהדמות הזאת של אדם שנטוע מאוד בשורשי אדמתה, וכפינו ברגבי אדמתה, נכון? וראשינו בתורה, איך... ראשינו בעמקי תורתה. בעמקי תורתה. איך אתה מתרגם את זה להיום? מה הוא היה היום אומר לנוער? מה המשימה? כי הוא בעצם אמר, אתם, איך אמרנו את זה? חלוטרים. חלוטרים, חלוטרים זה נהדר. מה החלוטרים של היום צריכים לעשות? כל מה שאפשר לעשות, כל גרעין תורני, כל מה שנעשה, זה מה שהוא רצה שיהיה. אולי הוא לא חלם על זה, אבל זה היה הכיוון שלו. החינוך זה הדבר העיקרי. ושאלה אחרונה, ממה היה הכוח המיוחד שלו? איך היית מסביר את ההשפעה העצומה שלו? הייתה לו דמות אדמורית קצת. זאת אומרת, כל הניגונים שלו וכל צורת הדיבור וכל ה... אני זוכר שיחות שלו, לזכור דברים מגיל 15, אני יכול להגיד מה הוא אמר על הפרשה הזאת, אבל הוא הציג את הדברים. והיה מציג את זה גם עם כל האקטואליה שאפשר להכניס בעניין הזה. זה תפס אותנו. אמר לנו, אתם לא יכולים ללכת כך. אני הייתי ההסדרניק הראשון של צה"ל. זה גם בא מכוח, זה פעם הצטרכו לעשות את זה. הייתי לבד, מחזור ראשון לבדי. כן. מאיפה לקחתי את זה? הרב נריה אמר, תעשו ותצליחו. ככה זהו. מה הוא ראה בישיבות ההסדר, בישיב... זאת הייתה אז? לא הייתה ישיבת הסדר, הוא לא ידע שתקום ישיבה גבוהה, זה לא היה מהחלומות שלו, זה לא התחיל בו, זה התחיל מזה שתלמידים שלמדו פה, אז הישיבה, כשאנחנו למדנו כאן, הישיבה הייתה דו-שנתית. למדו כיתה ת' וכיתה י', לא קראו לזה כיתות בכלל, זה היה שבטים. ואחר כך, אחרי שלמדו פה, זה, היו הולכים או לעבוד, או להכשרה באיזה קיבוץ או משהו כזה. כן. ואז התחילו חבר'ה להימשך, ללכת לישיבות, להמשיך בישיבות גבוהות, והיו רק ישיבות חרדיות. כן.
בא ראש ישיבה, הישיבה הראשונה שאפשר להגיד שישיבת בני עקיבא, אבל לא הייתה של בני עקיבא, היא הייתה בזיכרון יעקב. היה הרב נוח שימונוביץ', היה הרב שם בישיבה, הוא יודע שהגיע מחול והחליט להקים ישיבה. כן. הוא בא לרב נריה, הוא אמר, אני רוצה להקים ישיבה, אמר לו הרב נריה, דבר עם התלמידים שלי, אם הם רוצים להמשיך אצלך, וכך הקבוצה הראשונה הייתה שם. הרב יוסי שריד, תודה רבה על הדברים תודה. לזכרו, וגם ללכת קדימה, ומצטרף אלינו הרב תודה. אנזי, שלום. חיים. שלום, שלום. הרב חיים אנזי, מפקח במשרד החינוך, ומתלמידיו. תלמידיו המובהקים. המובהקים. בן בית. בן בית. אז בוא נתחיל מבן בית. מה אתה זוכר מהבית? גם כשעזבתי את הישיבה ועליתי לישיבת מרכז הרב, ואחר כך היה לי את התפקיד פקח על רבני בית הספר. כמובן כל שאלה שצריכה להיות התייעצות, כמובן אני בא לכאן. מה זה אומר? זה בית שנעים לך להגיע? כן, כן. גם כשהמשפחה נמצאת וכולי. נכון, הרבנית והרב כמובן, באנו להתייעץ, לשבת איתו על כל מיני שאלות שמתעוררות, ואיך לעשות, ומהניסיון שלו וכו'. וכיוון שגם בישיבה הוא חיבב אותנו מאוד, אז זה באופן טבעי. גם כשהקמנו את ישיבת ההסדר בקריית שמונה, ביקשתי שהוא יהיה בעמותה שלנו. אז רציתי לשאול אותך על זה בהמשך למה שאמר הרב יוסי שריד. כן. הוא מתאר איך באים אליו עם רעיונות, הוא מסתכל על הרעיון, גם שהוא חדשני בעצם, לעשות ישיבת הסדר, ומסתכל על הדברים כמו שהם, לא נבהל, הוא לא היה מאוד שמרן מבחינת, המוח שלו היה פתוח לרעיונות. שום אופן, פתוח, כל מה שאפשר, כל מה שניתן, דוחף, הלאה, כן? אבל יכול להיות, יהיו כאלה שיגידו, רגע, אתה מציע רעיון חדש, ישיבה זאת ישיבה, עולם התורה זה עולם התורה, ועולם הצבא זה משהו אחר, לא להרבב ולא לעשות בלגן מכל הדברים. מאיפה היה לו ביטחון שזה יעבוד? א', אני חושב שהוא האמין בתלמידים שלו. ב', הייתה לו אמביציה לקדם. עכשיו, לבד הוא לא יוכל, הוא מקדם הרבה דברים. אז הזרועות שלו, זה התלמידים. אז בכל מקום, כל יוזמה של הבוגר, של הישיבה, הוא דחף, הוא עזר. עם כל העיסוקים שלו, אני הייתי מזמין אותו לקריית שמונה, למכון מאיר. והיה בא, והיה לן אצלי. זאת אומרת, אפילו גם זה, דברים כאלה של חורה, הוא כאן מלמד ויש לו ישיבה. לא, כל מה שנדרש, הוא עושה את זה. ואני למדתי ממנו שלא, אין לי לא מכשיר, ואין לי זה, אני נוסע רק באוטובוסים. אמרתי, כמו הרב נריה. כן, גם הוא נסע רק באוטובוסים? רק באוטובוסים. למה? זה הגישה שלו. זה לא אוטובוסים, אם יש את טרמפ, אז הוא לוקח. אבל זה אישיות מאוד מיוחדת, שאיך שומעים חלשה על הכל. ואני רוצה לספר לך, אנחנו היינו לנו פה בפנימיה. כן. מי היה מעיר אותנו? מי? הרב נריה. בעצמו? בעצמו. אז כמי שבאמת עוסק הרבה בחינוך, ובעצם ממשיך את דרכו. נכון, נכון. מה אתה חושב שאפשר ללמוד ממנו היום כמחנך? אני חושב, א', הפתיחות. ב', לראות למרחוק. לא רק לראות את העכשווי. כשרואים את העכשווי, אז יש קשיים. אבל כשאתה רואה מרחוק, אז אתה הופך את כל הקשיים לאתגרים. וזה נותן לך דחיפה, זה נותן לך את הכוח. כמובן, גם בסייעתא דשמיא, אני מאמין שאם יש איזושהי שליחות של האדם, זה שליחות מהקדוש ברוך הוא. אבל בהחלט, הרבנים או המנהיגים הרוחניים, הם דוחפים ועוזרים. כן. דבר שעולה נדמה לי מכל התלמידים שלו, וכנראה זה גם מה שהפך אותו למנהיג כל כך גדול שסוחף אחריו רבים,
זה המשמעות שהוא נטע בתלמידים. כלומר, נכון. אתם שליחים של רעיון גדול. נכון, נכון. זה דבר שגם היום ממשיך לקרות, או שהחברה כן. שלנו השתנתה? לא, לא, אני חושב שזה ממשיך, אבל כמובן, כשבזמנו של הרב, הדברים בלטו מאוד משום שזה היו ייחודיים. היום יש לנו, איך אומרים, מרחב. יש לנו גרעינים תורנים, יש לנו ישיבות הסדר, יש לנו אולפנות, ויש לה, אז את מבינה, זה התרחב, התרחב מאוד, אבל... אבל החיים של משמעות של שליחות הם עדיין מאפיינים את הציונות הדתית בעיניך? בהחלט כן, בהחלט כן, בהחלט כן, ברוך השם. ואנחנו רואים איך שהדברים עכשיו מתפתחים, וזה הכל יוזמות. כן. לסיום, הרב חיים אנזי, אם הרב נריה שומע אותנו עכשיו, מה אתה אומר לו? אני אומר לו, תודה רבה על כל מה שהוא חינך אותנו, מה שהוא נתן לנו. אני רוצה שתביני, בתקופה שלי, אחד מאפולה ותימני וזה, זה לא היה כל כך פשוט. והרקע שאז, גם להיות דתי, זה היה קשה מאוד. והרב נטע בתוכנו. הוא היה עומד כאן, מקבל אותנו כל אחרי שבת חופשית. הוא ידע לא רק את שמי, אלא את שם אבא שלי. לא רק אני, כולם. מדהים. אבא שלי, האמא, מה אבא עובד? כן. טוב, זה ממש על קצה המזלג. רב חיים אנזי, תודה רבה. מרחתי. שהיית איתנו. ועכשיו אני רוצה לומר שלום לדוקטור יעל הרלי, יושבת ראש פורום המדרשות לבנות. שלום. שלום שרה, שלום לצופים. טוב, מדרשות לבנות לא היו אז. מה לדעתך היה אומר הרב נריה? אני חושבת שהייתה לו נחת רוח גדולה מאוד, כי בסופו של דבר מכוחו ומכוח תורתו המדרשות קמו. ואני רוצה לומר שזה לא רק מכוח תורתו, אלא מכוח התורה המשותפת של הרב נריה ואשתו, הרבנית רחל נריה. שניהם זכרם לברכה, כי אחד הערכים הגדולים שמשפחת נריה הציבה היה גם הנושא של קדושת המשפחה, קדושת הבניין של המשפחה וההכנה לחיי משפחה, ובהחלט העולם התורני של הבת הוא אבן יסוד בבניין של משפחה על פי תורה, אז אני חושבת שהייתה לו נחת רוח גדולה. עד כמה את מרגישה שבתורה שאתן, אני אומרת אתן, זה מאוד, זה מכליל, אבל עד כמה התורה הזאת של הרב נריה וגם של אשתו נוכחת בתוך, נקרא לזה, קוריקולום של של בנות הציונות הדתית, עד כמה זה מוטמע? אני חושבת שהמעגלים הם רבים. קודם כל, המעגל של הבקיאות בתורה. של ההבנה שהיום כשבת דתית יכולה לעשות 5 יחידות בפיזיקה, במתמטיקה, באנגלית, לא יכול להיות שבת לא תעמיק בעולם התורה. אנחנו יודעים שבאדריכלות, אם רוצים לבנות בניינים גבוהים, צריכים יסודות עמוקים. והדבר הזה נכון גם לגבי בניין התורה, בניין העולם הפנימי של הבת. המעגל השני הוא המעגל של לימוד אמונה ולימוד משנת הציונות הדתית, והדבר הזה נוכח וקיים בכל מדרשה ומדרשה. החיבור לכלל ישראל והחיבור לתפיסה של מה המשמעות שלנו בדור הזה. והנדבך השלישי, אני חושבת, הוא באמת הנדבך שדיברתי על הבניין הנשי, הבניין הנפשי הנשי של ההכנה לקראת היותך אישה ורעיה ואימא, והדברים האלה באים מאוד לידי ביטוי בשיחות, בהדרכות, בעבודה החינוכית בתוך המערכת, מאוד חי ונוכח. כן. וכשאנחנו מסתכלים על באמת מה שתפיסת העולם של הרב נריה ששילבה בין תורה לעבודה, בין עבודה ללימוד, בין עבודת כפיים לבאמת בית המדרש, מה את חושבת שהבנות, הבוגרות של המדרשות צריכות לקחת הלאה מהדבר הזה? אני חושבת שהיטבת לתאר את האתגר הגדול של הציונות הדתית, היא תמיד נמצאת בין לבין,
היא תמיד מנסה לתפוס את כל העולמות, ואני חושבת שכנשים, את בטח תסכימי איתי, אנחנו מרגישות את זה מאוד. אנחנו רוצות להשפיע בחוץ, אנחנו רוצות לבנות את הפנים, את הבית, אנחנו בהחלט נמצאות בין לבין. כנשים ציוניות דתיות, יש לנו עוד איזה נקודה שאנחנו רוצות לאחוז בה, שזה הנקודה של ההשפעה בעם ישראל באופן כללי. אני חושבת שבאמת מכוח תורתו של הרב נריה, מכוח ההבנה של הציונות הדתית, יש משנה ויש לה שליחות, אנחנו פועלים גם היום, אנחנו שותפים גם בעשייה, בהקשר השתתפות, גם בהקשר אחר כך של לימודים גבוהים, גם בהקשר של התיישבות, הבוגרות של המדרשות פרוסות בכל הארץ, מצפון והדרום, מקימות בתים, פועלות בחברה הישראלית, לומדות, משתלבות. זה ברור שזה באמת מכוחו של הרב נריה, נר קטן שהדליק באמת אור מאוד מאוד גדול. דוקטור יעל אריאלי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה שר, וישר כוח לכל המארגנים של היום החשוב הזה, ישר כוח גדול. תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. רב, מנהיג ופורץ דרך. אבי דור הכיפות הסרוגות, חצי יובל לפטירתו של הרב משה צבי נריה. שבנו אליכם, אנחנו נמצאים כאן בבית המדרש ההיסטורי בישיבת כפר הרועה, אם ישיבות בני עקיבא, בשידור מיוחד לציון יום הזיכרון ה-25 לפטירתו של הרב נריה. כמו שהבטחנו לכם, יש הרבה מאוד אנשים מעניינים שאפשר עם כל אחד לעשות תוכנית שלמה. אנחנו כאן ממש בדגימה על קצה המזלג, ונמצאים איתי עכשיו שניים, צמח מורי, מרכז תורני כלל ישראל, שלום, המרכז בפרדס חנה, ושלום לרב ברוך גנות, שעומד גם, אתה תלמיד שלו, נכון? ועומד בראש הישיבה במעלה אפרים. טוב, אז תודה רבה שהגעתם. צמח, אתה סייעת לרב נריה, נכון? בכל מה שקשור דווקא למורים, לשיבוץ שלהם ולשליחה שלהם, תספר על זה. ליתר דיוק, להפנות תלמידים, שיבוץ של תלמידים. יום בהיר אחד בא הרב נריה ואומר לי, יש תלמידים שקצת קשה להם, הם כנראה לא ילכו לא לישיבת הסדר ולא למכינה, תטפל בהם. עבודתי הייתה בעיקר בהכוונה והנחיה של התלמידים. של התלמידים כשהם כבר בוגרים שיוצאים החוצה. בוגרים, י' ב' כבר, הרב נריה כבר ראה אותם בי' ב'. לפני שהם יוצאים, תפל בהם, דבר איתם, תעשה מה שתעשה. הייתי מציין משהו מיוחד בדמותו, שיש לו איזו תכונה שהולכת ומתחזקת כמו אצל כל אחד, והתכונה הנפלאה שהייתה לו, זה לתת למונחים שלו, למורים שלו, את כל הקרדיט, את כל העשייה, לא להגביל אותם, כמעט הייתי אומר אפילו לא לכוון אותם, כי כל הכוונה היא מצמצמת. הרב נריה לא רצה לצמצם. היה לי איזה סיפור קטן איתו, משהו נפלא. באתי, אני מורה ללשון במקור, מורה ללשון ולערבית. לא יודע, לא תנך, לא תורה, לא כלום, לאט לאט למדתי. הוא הבחין שכדאי לעבוד איתי, והכניסתי לתפקיד תורני מאוד. לא ידעתי כלום מה לעשות, הוא לא צמצם אותי אף פעם להגיד לי עם מי לעבוד ואיך לעבוד, שום מילה. אחרי שנה, עשיתי מה שעשיתי, יצאתי לשבתות עיון, יצאתי איתם לארוחות ערב באמצע השבוע, יצאתי איתם לשיעורים אחד על אחד, חברותות, כל מיני פעילויות. אחרי שנה הרגשתי שזהו, מציתי את עצמי, הלכתי לרב נריה, אמרתי לו, כבוד הרב, עשיתי א', ב', ג', ד', מה אני עוד יכול לעשות? אבל הרב נריה שופע, עשרות שנות ניסיון, הוא יכול להגיד לי, לתת לי הרצאה שלמה של מה לעשות, והתשובה שלו עד היום מצלצלת לי באוזניים. אני אגיד לך מה לעשות? אתה תלמד אותנו מה לעשות. אנחנו ראינו שאתה עשית דברים טובים. ועכשיו, זה יכול להיות הצגה ופתיחה לכך שהוא יתחיל להגיד לי מה לעשות. אז אני הייתי בטוח שזה הקדמה. ואחר כך, אחרי שהוא מחמיא לי, הוא יגיד לי, תעשה כך וכך. אבל הוא גמר את השיחה כך, וחזר על דבריו פעם שנייה. אתה עשית דברים טובים, אנחנו לא נגיד לך מה לעשות, אתה תגיד לנו מה לעשות, ולא בצורה של עקשנות או של, אבל הוא פשוט סיים בצורה הכי טבעית. הטבעיות הזאת והאמיתיות היא נכנסה בי, ואולי עשתה אותי
אולי בזכותו המשכתי עוד 20 שנה בתפקיד, אפשר לומר גם הצלחנו קצת. התכונה הזאת של איש גדול, שנמצאים לידיו פקודים קטנים, מורים, מנהלים, רמים, והוא לא עוצר אותם ולא מכוון אותם, זו תכונה שהולכת ומתחזקת אולי בצורה הכי קיצונית בישיבת מורים. הרב ישיש כבר בין 70-75, משתתף בישיבת מורים של 4 כיתות י' או 4 כיתות י' א', והוא לא פותח את הישיבה. מי שפותח את הישיבה זה מרוזנה, מנהל בית ספר. זה אומר לו, מרוזנה, תפתח בדבר תורה. הוא לא, אני לא פה, מי שפה, כל הקרדיט שלכם. אז אם אני ככה לוקחת ממה שאתה אומר, הרבה מאוד, כאיש חינוך, המון אמון, גם במורים וגם בתלמידים, שהם ידעו מה לעשות. אמון מושלם במורים, בצוות שלו. וכשמאמינים לך, אתה גדל. אז זה שלא נותנים לך, לא אומרים לך מה לעשות, נכון, את התפקיד, וגם את התפקיד קיבלתי באופן מאוד כללי. הוא לא אמר לי, הוא לא הגדיר לי את התפקיד. כן. מה לי, יש תלמידים שצריכים את עזרתך, משהו באופן מאוד כללי. לך תעשה איתם מה שצריך. אם יש לך תובנה מספיק טובה מה לעשות, אז אתה תמשיך, ואם לא, לא. הוא האמין בי, נתן לי כוחות עצומים. היום כל הכוחות שלי, כן. אפשר להגיד ממנו. זה לקח חשוב לכל אחד להאמין, כשאתה רוצה לחנך להאמין. תודה רבה לך, צמח מורי. ושוב שלום לרב ברוך גנות. שלום וברכה. טוב, א', אני שמחה שאתה כאן, ואני יודעת שאתה בדרך כלל נמנע מלהתראיין, אז אתה סגן אלוף בחיל האוויר, טייס קרב לשעבר, ומה שאמרת לשעבר ראש ישיבת הסדר במעלה אפרים, אתה בטח עדיין שם, נכון? לא, כבר עזבתי, יצא לי לפנסיה, מספיק. טוב, תספר לי לקח שלך מהרב נריה, מה אתה לוקח איתך? יש... באמת כמה קורות חשובות מאוד. קודם כל, אני לא בן אדם, לא ילד רגיל הייתי. הייתי מה שהם הילדים המופרעים של הכיתה. ותמיד הייתי בהתנהגות במקום האחרון כמעט. והגעתי לפה לישיבה, ופה הרב נריה באמת, רק בזכותו אפשר לומר, בכלל המשכתי בחיים והגעתי לכל מה שהגעתי. כבר ש... הנקודה אולי חשובה שלו כלפי תלמידים כמוני זה הסבלנות. זה פשוט מדהים. אני אגיד רק שתי דוגמאות קטנות. הוציאו אותי פעם מהשיעור, אני ישבתי פה על הספסל פה בכניסה לבית סובלוביץ' ואמרתי את הרב נריה עולה בשביל. מה אני אעשה עכשיו? הוא התחיל לשאול אותי מה עשית פה, למה אתה ברוק? כמו שאני רגיל בבית ספר אחר, שואלים אותך ישר, קופצים עליך. אז היה לי סנדר ככה, הורדתי את הראש על הסנדר, עשית דמי כאילו ככה שוכב, הרב נריה עבר לידי, לא אמר מילה. המשיך הלאה, לא אמר כלום. הוא היה מכבד את התלמידים, לא רק את המורים, הוא מכבד את התלמידים. אתה מרגיש שהוא מכבד אותך. כן. שהוא היה מדבר עם מישהו. אז הוא לא מדבר, אנחנו מדברים ככה. כשהרב נריה מדבר עם מישהו, אז הוא מתקרב אליו, מתכופף, מאזין, הוא כולו נתון לתלמיד. זה באמת מדהים כמה הוא הולך עם כל כך הרבה אנשים שמרגישים שהוא היה בשבילם מורה דרך. אני רוצה לשאול אותך רגע על התמונה הרחבה יותר. בעצם דרך הציונות הדתית לא התחילה עם הרב נריה, אבל הוא ידע לקחת את זה ולפזר את זה בגדול. ואני שואלת את עצמי, מה הוא היה אומר היום על על הכוח של הציונות הדתית, לאן היא צריכה ללכת? הנקודה המעניינת של הרב נריה בתור ראש שיבה, מול ראשי ישיבות אחרים, גם אני הייתי ראש שיבה, ולמדתי זה ממנו, זה התפיסה שאנחנו, בדרך כל ראש הישיבה רוצה להשים את הישיבה שלו, נגדיל את הישיבה, נביא את תלמידים. אצלו זה לא היה ככה. המטרה שלו הייתה לפתוח עוד ישיבות. לשלוח עוד ישיבה, לוקחים את השישית, שולחים אותה לחדרה, תפתחו ישיבה. אז יהיה לי פחות תלמידים, אבל תהיה עוד ישיבה. ועוד ישיבה בנתיב בירושלים. הנקודה הזו של אני צריך להרחיב את המעגל. זאת נקודה שלא הייתה בשום מקום אחר. למה לדעתך הוא טבל טבילה כזאת קצרה בפוליטיקה וברח משם? זה דבר פשוט ביותר. פוליטיקה זה לא בשביל רבנים, זה בשביל אנשים אחרים, זה מקצוע אחר לגמרי. אנחנו רבנים, גם אני בורח מפוליטיקה, לא מתקרב, כמו שאמרת בהתחלה, אני לא מתקרב לרעיונות. זה לא מתאים, זה פשוט, אתה צריך, זה תכונות אחרות של אנשים שהם טובים בזה, ומי שרב הוא, לפי דעתי, הוא לא מתאים לזה בכלל. אוקיי, נסתפק בזה. הרב גנות, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. תודה.
אוקיי, מצטרף אלינו עורך הדין יורם חג'בי, נכון? חגי, תלמידו של הרב נריה בכפר רואה, וכתוב לי שבט להגשמה. נכון. כבוד, אנחנו עוד שנייה פה נשאל את כל האנשים מאחורי המצלמות, תשים את המיקרופון קרוב לפה, ככה. את כל האנשים, באיזה שבט הם היו, זה הדבר נכון. הראשון ששואלים תמיד. טוב, אני רוצה לשאול אותך לקחת היבט מסוים בישיבה, שאני חושבת שזה מאוד מאוד עולה בשנים האחרונות, הדיבור על ישיבות בני עקיבא, האם היה בהם מקום לכל בני העדות, או לא, מבחינת צוות המורים, מבחינת התלמידים, מה אתה, איך אתה רואה את זה? השימוש בשאלה הזאת הוא לא רלוונטי, הוא בכלל לא היה בשיח בתשכ"ו עד תשכ"ט בשנים שלמדנו בישיבה. בכלל לא בשיח, בכלל לא, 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 הוא בכלל לא עלה לעולם. המחזור שלנו היה גושים של בני עקיבא פתח תקווה, בני ברק, רמת גן, חיפה, אבל הרוב של השבט היה, הרוב ברובו היה תלמידים שבאו מכל הארץ, מהצפון, מהדרום, מהערים, ואנחנו לא הרגשנו שום שוני. אני באתי מפתח תקווה, אבל אני לא חוכמה, כי הייתי בני עקיבא והייתי פעיל בכל. והורים שלי צברים כמעט, אבל אלה שהגיעו, הייתי אומר, מהמקומות הרחוקים, בלי שהיה להם שם הולסטים בני עקיבא, אבל ראשית כולם היו תלמידים מצטיינים. מה זה חבר'ה שהוא ברמה מאוד מאוד גבוהה. מאוד גבוהה. וכשאתה שומע היום טענות על כך שבעצם כאילו בני עקיבא שכנזה את הספרדים, מה אתה חושב? אני לא מקבל את זה. יש אולי תיקון לעשות? לא, אני לא מקבל את זה בכלל. אני לא חושב שזה רלוונטי. אני לא חושב, אנחנו קיבוץ גלויות, באנו מכל ההנחדים שלי, בכלל לא יודעים מה מדברים, מה המושגים האלה בכלל. אני אומר לסטודנט, אני מרצה גם למשפטים, שעיניים השם מקדימה. אנחנו מסתכלים קדימה, לא אחורה בכלל. כן. זה גם היה הרב נריה. הרב נריה היה מהפכן, הוא אהב כל תלמיד ותלמיד. אצלנו תחזיק רק את המיקרופון. אצלנו בחדר האוכל פה. כן. פה. בשבטים, השבטים ישבו ביחד, אנחנו ישב את המוביל בשירה, הייתי במחזור, זכיתי להיות עם אנשים כמו קצלה, כמו צביבל, כמו בבת, חבר'ה, כולם, כמו ציון צדוק, זכרו לברכה. אבל אצלנו, בשבט שלנו, את שמעת שירת בקשות, אגד אלך, שמעת שירי כי יש שמירה שבת, וכולם שרים את השירים האלה ורוקדים את זה. וכל אחד היה מקום. וביוד כבר התגבשנו, עדינו ממש כמו גוף אחד, שהרב נראה מאוד אהב אותנו, את כולם אוהב. התזכיר את זה פה ברוך עכשיו. כן. הוא אהב את התלמידים שלו, לגבי הפוליטיקה ששאלת אותו, אני שהייתי בר אילן, כשהייתי בבר אילן, פנו אליי פוליטיקאים, הייתי פעיל בעודת הסטודנטים. הלכתי לרב נריה, פה, לבית שלו. מיורם, זה אלמה דשיקרה. זה לא מתאים לך, יורם. למה הוא אמר לך את זה? הוא אמר לי את זה כי הוא היה בכנסת, הוא לדעתי, לא יודע אם הוא סיים בכלל תאים שלו בכנסת. הוא היה לקדנציה מאוד קצרה. קצרה, נכון, יפה. ואז הוא אמר לי את זה, גם שבאתי לבקר אותו בכנסת, שהייתי חייל. הוא אמר לי, נסע לסיור בין כולם, הגאה בי מאוד, הציגתי אז בכלל. עכשיו אני אשאל אותך שאלה כן. של היום, כי כן. אנחנו מסתכלים ולומדים מהנוסטלגיה, אבל רוצים להביא את זה להיום. היום שמסתכלים על פוליטיקאים, כאילו הם איזה שהם כוכבים גדולים, אתה חושב שהוא היה אוהב את זה? לא. אלה הדמויות שהצעירים נוהרים אליהם? ממש לא. הוא אהב את הדמויות השקטות יותר, האמיתיות, עם הפנימיות, הוא לא אהב את זה. הוא תרחק משם כמו מאש. הוא גם לא היה נוכח בכלל דברים כאלה. הוא כשנסע לחול לגייס ספים בישיבה עם מצב קשה מאוד, הוא עמד באולם פה ובכה למטה, שהוא צריך לעזוב אותנו, את הילדים שלו, והוא מצער שעולה בו בשבתות, הוא חייב לנסוע להביא לגייס ספים לישיבה. זה הרב נריה. הרב נריה, שתדעי לך, היה לנו המנון של הרב נריה. אני יכול להשיב לך אותו? ברור, לסיום, קצר. כן, קצר. אני ביער... הלכתי וקולות של ציפורים שמעתי וקולות של ציפורים לקחת את המצלמה מזמורים
מזמרים, מזמורים. נוחם על עוד אחד. אני בעיה, הלכתי וקולות של ציפורים. שמעתי וקולות של ציפורים. מזמרים, מזמורים, מזמרים, מזמורים. הרב נראה היה מהפכן. הרב נראה היה מהפכן. זה הרב נריה. מקסים, עורך הדין יורם חג'בי, תודה רבה. בבקשה, בבקשה. תודה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. רב, מנהיג ופורץ דרך, אבי דור הכיפות הסרוגות, חצי יובל לפטירתו של הרב משה צבי נריה. שבנו אליכם למשדר המיוחד מכפר הרועה, מישיבת כפר הרועה, הם ישיבות בני עקיבא, ישיבה שקרויה על שמו. של הרב קוק, וכאן בעצם המשדר הזה הוא לציון 25 שנים לפטירתו של הרב נריה ממשיכי דרכו של הרב קוק, ומצטרפים אלינו שניים, הדסה סלוטקי מוציאה את ספריו של הרב נריה, שלום. שניכם אני מבקשת לדבר ככה למיקרופון, ושלום לרב ידידיה שילה, בוגר מחזור מבית. נכון. זה, אני מציגה אותך ככה, זה נחמד, כאילו אתה צריך לבוא עם איזה חולצה, מחזור מבית כבוד או משהו כזה. אליי, את מדברת? עוד לא היו מדפיסים חולצות. הדסה, בואי תספרי לי קודם כל, אני רואה שבאתי עם הרבה מאוד ניירות, כתבי יד. מה זאת, משימת חיים שלך מבחינתך? זאת לא משימת חיים, אבל זה חלק מזיכרונותיי. ויחסי ויחסיו של הרב נריה ומשפחתנו כולה. תספרי קצת. זכיתי להיות קרובה אצל הרב ולהוציא הרבה מספריו שהוא כתב, לשהות איתו שעות רבות יחד, לראות בעבודתו המקסימה והנפלאה, לראות את האיש עם האמת הפשוטה, עם ה תשומת לב לכל מילה כתובה, עם ההתפעלות הרבה של התפתחות הדפוס. אני התחלתי איתו עם כתיבת ספריו בתקופה שהדפוס עבר מהאותיות של האופרת לאותיות של המחשב. כן. וזה... אני ברשותך מציצה, יש פה הרבה מאוד ניירות, ואני אראה לאיזו מצלמה אני יכולה להראות לכאן את הכתב יד של הרב נריה. כתב יד מדהים. ובינתיים תגידי לי בעצם על המלאכה הזאת של להפוך תורת חיים של אדם בעצם לספרים, היא מה שגורמת לנו להישאר עם התורה הזאת. אני יותר רוצה לדבר על הצד של הרב מהבחינה של הכתיבה והיחס שלו לכל הטכניקה שמסביב להדפסה של למילה הכתובה של הספר. Mm-hmm. הרב נריה לא, הוא בא אליי אחרי שהוא עבר דפוס שהיה דפוס עם אותיות מאופרת. הוא בא אליי והתחלנו לעבוד על ספריו דרך המחשב. הוא היה מלא התרגשות, הוא תמיד היה מגיע לדפוס בבוקר, והיה מברך על הפלא ועל הנס, הוא לא הבין מה המחשב עושה כאן, הוא לא הבין איך הוא שם נייר בפקס, והנייר הזה מגיע לישיבה בכפר הרועה. אז בתקופת האבן, כשהיה פקס, עכשיו אני רוצה לשאול אותך, תספרי לי על דבר אחד שמתוך שלל החומרים העצומים שעבדת איתם, שהולך איתך כמו משפט, אנחנו שמים פה מדי פעם משפטים של הרב נריה, איזה דבר אחד הולך איתך? אני אגיד לך מה, אני חושבת שהוא התייחס לכל הכתיבה, הוא התייחס לכל הכתיבה שלו כמו אל שירת חייו. המילים היו בעצם מנגינות ושירים שהוא חש והוא כתב. הוא ראה מילים פורחות באוויר. מה שאני ראיתי, אחד מספריו שהכי השפיע עליי ועשה את ההרגשה שהספר זה חייו האמיתיים, זה הספר האחרון שכתבנו יחד. היה ספר
קטעים וחיבורים שאביו כתב, והוא הבטיח לאביו שהוא יחבר ויערוך את הספר. וזה היה הספר האחרון שלו שאנחנו חיברנו ביחד וכתבנו אותו. כן, ועוד באמת על הביוגרפיה שלו צריך ללמוד עוד הרבה. הרב כבר היה חולה. הרב כבר שכב בבית חולים איכילוב, כבר בקושי הרים את הראש. אבל כשהייתי מגיעה עם הגהות כמו נס, הוא היה מתרומם, האותיות הרימו אותו, והוא היה מדבר, והוא היה כותב, והוא היה מגיע, כאילו אין עליו מחלה. הדסה סלוצקי, תודה רבה שהיית איתנו, ובאמת כדי להעמיק צריך לקרוא, תודה רבה. צריך לקרוא ולהעריך איזה אדם הוא היה, על כל פתק של הגה. תודה, תודה. אין בעד מה? שוב שלום לרב ידידיה שילו. אפשר להוריד את המסכה. עד כמה הדמות של הרב נריה הולכת איתך? עד היום. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהשירים, אני כל פעם עם הילדים שלי שר שירים שהרב נריה לימד עוד את אבא שלי כשהוא למד כאן. אז העובדה שהרב נריה בעצם גם אהב כל כך את השירה והנחיל אותה, היא באמת הפכה אותו לסוג של, כלומר היה לו גם את עולם החינוך וגם כתלמיד חכם גדול וגם הנושא של השירה, הוא ממש היה אדמור בעצם, סוג של, נכון? אף פעם לא נהג באדמורות, אף פעם לא נהג באדמורות, אבל אני רוצה לספר על איזושהי סיטואציה. כן. הרב נריה בערב בבית מדרש, פתאום הוא חש ברע, הבטן שלו, היו לו בעיות בבטן, אז הוא נשכב על הצד, על אחד הספסלים, וכל התלמידים סביבו, ושואלים אותו שאלות, והוא עונה, והוא ממשיך לענות, וכולם ככה, במקום ללכת הביתה, נשאר על הספסל, לשכב על הצד, והתלמידים היו עונים. היו שואלים, והוא היה עונה. עכשיו אני אגיד לך, כמי שנשואה לאיש חינוך, הרבה מאוד שנים, תמיד יש את הבית שאומר, רגע, סליחה, עם כל הכבוד לתלמידים, יש גם בית. אני מבינה שאצל הרב נריה לא הייתה הפרדה. הרב נריה, הישיבה זה היה הבית שלו, לא פחות מהבית המשפחתי שלו. והתלמידים גם היו הילדים שלו, בעצם. תלמידים, בשבילו כל תלמיד זה בן. אבל אני לא חושב שזה רק שהתלמידים הישירים שלו. הוא חש אחריות על כל הנוער שיהיה אפשר לקבל אותו. ולכן בשנים שישיבות אחרות עשו תחרות, מי הוציא את הממוצע בגרות הכי גבוה, הוא קיבל אנשים מהעלייה מארצות המזרח. אני זוכר כשאני הייתי פה, הם היו כבר הרוב. ואחר כך עלייה מאתיופיה, גם כן קבוצות גדולות. אצל הרב נריה הוא חש אחריות, ואם תלמיד היה בא להתקבל, אני זוכר שאני באתי להתקבל באמצע השנה, זה היה כמה חודשים אחרי תחילת החמישית, אז אני הרגשתי שיש כאן מישהו שרוצה אותי. מה המסר של הרב נריה אלינו היום? איך בעצם אתה רואה את העולם התרבותי ועולם מהגיבורים והדמויות לחיקוי של הנוער היום? מה הוא היה רוצה להגיד לנו? הוא היה רוצה, כמו שבזמנו הוא הם בחרו ברבי עקיבא בתור הדמות של אדם שהוא גדול הדור, תלמיד חכם, אבל הוא גם מנהיג לאומית וקשור למרד בר כוכבא, וזה גם כך שהרב נריה היה בעצמו כזה. הוא הלך לחזיתות במלחמת השחרור ובששת הימים ובמלחמת יום כיפורים להיות עם החיילים בחזית. ברמת הגולן היה צריך לפנות אותו מהר כדי שהסורים יפגיזו את הרמה, לא ידעו עד כמה מצב קשה, כדי שהאוטו שלו לא ייפגע. אפילו לשם הוא הגיע בימים הראשונים. כלומר, להיות עדיין שליח, זה בעצם המסר שלו. כל החיים זה שליחות וחיבורים. חיבור, התורה בתור מנהיגת האומה בכל התחומים שלה. הרב ידידה שלו, תודה רבה. בבקשה. תודה.
הקליפ הזה המרגש שראינו עכשיו, זה קליפ שצולם במכינת אור מאופיר, ונמצא איתנו קייס בנימין טללה, שלום. שלום, שלום. אתה שר בעצם מילים של הרב נרי, הקדושה אני מבקש, נכון. באמהרית. נכון. תספר לי איך זה נולד. השיר הזה מאוד התחברתי אליו, שבתור שהייתי בחור ישיבה. אחר כך שהבאתי ילדים, גם הילדים שרים את השיר הזה. ורציתי השיר הזה גם שיכנס לכל בית מיהודי אתיופיה. אז חשבתי לנכון גם להכניס אותו, ברוך השם היום הרבה ילדים או מעדה שרים את השיר הזה. וכיף לשמוע, והשיר עצמו הוא ממש מחבר אותי לקהילה עצמה, שבאמת עשו ממש להגיע לארץ ישראל ולהתחבר לעם ישראל. בעצם זה מרגש מאוד, כן. איך אפשר, כאילו אנחנו נמצאים פה בנס. נכון. בנס שמילים שהרב נריה שהגיע לארץ מאירופה, ואתה שר אותם שהגעת מאתיופיה, וכל הדבר הזה מדבר על קדושה, אני מבקש. נכון. זה נס מול העיניים. נכון. מה במילים האלה משך אותך? למה רצית לשיר אותם? אני אומר שהאבותיי חלמו 2000 שנה להגיע לארץ ישראל, והשיר הזה מבטא את הכמיהה של הקהילה שלנו, והיה מאוד, התחברתי לזה ממש, לכל הטקסים שעושים, והשיר הזה מושך אותי לדברים האלה. ומבחינתך מה אפשר לקחת מהרב נריה, מהדמות שלו? אני מכיר את הרב נריה בתור תלמיד, הוא היה בא לבקר אותנו, אני למדתי פה בכפר הנוער תום. הדינוס שלו, אהבת האדם שהייתה לו, היה ניגש אלינו בתור ילדים, מחבק. אני לא שוכח את הדבר הזה עד היום, כי ממש למרות שלא הכרתי אותו לעומק, אבל הוא היה בא ושבו בנים לגבודם שיירו אותנו, שר את השיר הזה באמצע המגרש, היה ממש מרגש, עוצמתי. מרגש מאוד, קייס בנימין טללה, תודה רבה. בבקשה. והרבה הצלחה ותודה על השיר הנפלא הזה. תודה. אנחנו לפרסומות. רב, מנהיג ופורץ דרך, אבי דור הכיפות הסרוגות, חצי יובל לפטירתו של הרב משה צבי נריה. שבנו כאן מבית המדרש ההיסטורי בישיבת כפר הרואה, הם ישיבות בני עקיבא בשידור מיוחד לציון יום הזיכרון ה-25 של הרב נריה, ונמצא איתנו כאן השופט לשעבר בבית המשפט העליון, השופט צבי טל, שלום. שלום וברכה. והערכה רבה שהגעת אלינו, תודה רבה. גם הבן שלו כאן, דובי טל, לשעבר ראש המועצה בעמק הירדן. בקעת הירדן. בקעת הירדן, והנכד עידו טל. אני אומרת נכד, אתם מדמיינים איזה ילדון, בוא ילדונצ'יק, שלום גם לעידו. שלום. יופי, אז הרב טל, קודם כל, הרב טל, השופט טל, כבר מיניתי אותך לרב, זה בסדר? בסדר, אמור. גם במקולת קוראים לי רב. קיבלתי סמיכות לרבנות גם מהמקולת. במקולת, יופי, אז כבר יש לך שני סמיכות. אני רוצה את המפגש הראשון שלך עם הרב נריה. המפגש הראשון היה לפני כפר הרואה. היו חוגים שהתכוננו לצאת לישיב, ליצור את הישיבה. היו חוגים כאלה בחיפה, בפתח תקווה, בירושלים, והרב נריה היה אז שליח של ההנהלה הארצית של בני עקיבא, והוא סייר בערים האלה ודיבר עם האנשים, והפיח בהם את הרוח שצריך לצאת וליצור ישיבה שמתאימה לבני עקיבא, כי הרעיון היה הגשמה. הגשמה זה ליצור התיישבות בארץ, אבל התיישבות של תורה ועבודה, עבודה אנחנו יודעים מה זה, צריך גם תורה. התורה, אז לכן הוא העלה את הרעיון הוא העלה עוד קודם, שצריך ישיבה מיוחדת לאנשי בני עקיבא עם ה... מכנסי חקי קצרים וכובע ברט שלא מתאים לישיבות הקיימות, צריך ישיבה מיוחדת שיכשירו אותם כדי שכשיצאו להגשמה
ויקימו איזה קיבוץ, שיהיה באמת לא רק עבודה, אלא גם תורה. מה המהות אז של החידוש שלו בעיניך? כי בעצם הוא תלמידו של הרב קוק. כל התורה שהוא מביא נמשכת מהרב קוק. אנחנו נמצאים בכפר הרועה על שם הרב קוק, וכמובן, ואם נלך אחורה, הרב ריינס, ומה היה החידוש שלו? הייחוד שלו, נאמר, לא יודע אם חידוש, אבל הייחוד שלו הייתה שהוא היה מחנך בחסד, היה אינוויתן, היה ענב מאוד. אגב, בגלל אינוויתנותו הצליח הדבר שהנהלת הישיבה הייתה כפולה, הוא והרב צוקרמן. בדרך כלל אין שני מלאכים משתמשים בכתר אחד, אבל באינוויתנותו הגדולה הוא הצליח גם לקרב אחרים ולהבין את הנפש של החניך. ולכן זו גדולתו, שבאמת היה מחנך בחסד עליון. דיברת על הגשמה ועל התיישבות. האם גם, נגיד, ללכת לעולם המשפט, זאת הייתה הגשמה מבחינתו לדעתך? באותו זמן אני לא חושב כך. ב-1940, בשנת תפשין, המגמה הייתה ליישב את ארץ ישראל. ההתרחבות של המעגלים הראה בתוקף החיים שגרמו לכך שגם מעגלים אחרים היו צריכים להימשך לתוך העניין של התורה. אבל בתחילה היה מדובר פשוט מאוד להגשים, הכוונה ליצור יישובים בארץ ישראל. אז כן, מעניין אותי היום כתלמידו של הרב נריה, וגם לא כתלמידו של הרב נריה, האם בעיניך הכניסה לתחומי חיים שונים של אנשים דתיים, זאת הגשמה של התורה הציונית דתית, או שאלה שני דברים שקורים במקביל? זה אין דבר במקביל. הכל קשור ומאוחד עם הנושא של התורה. התורה היא מחלחלת ומקיפה את כל שדרות החיים ואת כל מקצועות החיים, גם בעיני הרב נריה. הכל היה עניין של תורה. הוא גם בהמשך חייו עסק לא רק בעניין של חינוך, הוא גם עסק בעניינים פובליציסטיים. הוא התווכח עם הוגים שונים. הכל לפי העניין של כפי שהבין שהתורה היא מחייבת בכל שדרות החיים. עכשיו כשאתה אומר, עידו, מה אתה עושה? אני עוסק בהייטק, מחשבים. אתה מדבר עכשיו עם הנכד, עם הנכדים שלך. מה הדגל שבעיניך אתה רוצה להעביר לדור שלנו? אני עוסקת בתקשורת, אחרים, או שגם אני הייתי קצת בפוליטיקה, אבל האם כל הדברים האלה הם חלק מדגלי הציונות הדתית, או שאנחנו התבלבלנו? לא, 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 בהחלט. הכל צריך להיות שזור עם אהבת תורה, אהבת ישראל ואהבת ארץ ישראל. עידו, כשאנחנו נמצאים פה, זה בעצם אחד מהמקורות של סבא, אתה מרגיש את הדבר הזה? כן, כלומר, במשפחה זה חלק אינטגרלי מהחינוך. כלומר, גם סבא, גם אבא, דוד שלי, אחי, למדו פה. וכל החינוך נובע בעצם מבית המדרש הזה. כן. שהוא משפיע בעצם גם לפעמים בלי שאנחנו שמים לב ביום יום. הוא פשוט כבר חלק מאיתנו. נכון. דובי, אנחנו מדברים על הייטק, על תקשורת, על פוליטיקה, שהרב נריה אמרנו כבר טבל וברח, ועל משפטים. ואבא שלך אומר, הנושא הזה של ההתיישבות היה מאוד מאוד חזק, ומעניין אותי, כמי שבאמת מסתכל על התמונה, איך אתה רואה את דגלים עכשיו של הציונות הדתית? אז אני גם מתייחס למה שאבא אמר וגם למה ששאלת ברשותך. באמת כשאבא בא למד בישיבה, היה מטרה אחת, לגדל חלוץ תלמיד חכם, ככה כזה, או קרא זה חלוצר או משהו כזה. כן, חלוטר. אחד המרואיינים הקודמים. זה היה המטרה, באמת להכשיר התיישבות, לישיבות נקים בכל מקום היה כבר השלב הבא. יש כבר התיישבות, אז צריך גם להקים ישיבות. ואז גם בבני עקיבא, גם הציונות העתיד, כולה הסתפקה בחזית אחת, מה שנקרא. בדור שלי כבר התחילו לדבר על ריבוי חזיתות.
ריבוי חזיתות. איפה ההגשמה? רק בקיבוץ? רק במושב? לא, יש ריבוי חזיתות, ובעצם אני עשיתי איזו עבודה פה בישיבה בשנת 91, ושאלתי מאות בוגרי ישיבת בני עקיבא בכפר רואה, מה המסר העיקרי שלקחת מהישיבה? והתשובה הייתה ברוב של למעלה מ-80%, להיות מעורב בכל אחד מתחומי החיים בעם ישראל הנבנה בארצו. כל אחד במילותיו ובזה. Mm-hmm. ובעצם זו התשובה לשאלתך, ריבוי החזיתות. כן. אם נסתכל עלינו, ונסתכל פה על המשפחה שלנו, גם היותר רחבה. נגיד הילדים של אבא, הנכדים של אבא, הנינים של אבא, הנין הגדול שלו היום בקורס טייס לצורך העניין. רק והיו הרבה, ויש עדיין בכוחות הביטחון, והיו בכוחות הביטחון, ויש בעולם המשפט, ויש בעולם המסחר, ויש בעולם ההתיישבות. אני זכיתי להיות גם מנהל מפעל תעשייה, וראיתי בזה שליחות. כן. הייתי גם שליח של בני עקיבא, וראיתי בזה שליחות, וגם הייתי ראש מועצה אזורית, כן. וראיתי בזה שליחות. זה הכל אותו דבר. כמו שאבא אמר, הכל הרוג ומסורג בהוויה כולה, כמו שכתוב, אין נשמה בודדת גדועה, כאן על הכיפה למעלה. אין נשמה בודדת גדועה, אלא הכל הרוג ומסורג בהוויה כולה. אנחנו חייבים לסיים, וככה באוזניה אומרים לי, את חייבת לסיים, ואני קשה לי בלי לשאול שאלה אחרונה. אחד הציונות הדתית עברה הרבה, אחד מהמשברים הגדולים של הציונות הדתית בשנים האחרונות היה ההתנתקות בגוש קטיף, דבר שפצע אותנו מאוד קשה, ו... אני יודעת שגם הדבר מאוד מאוד כאב לך כמי שישב בבית המשפט העליון, ואפילו אמרת את זה לשופטים, לחבריך בבית המשפט העליון. מה אתה הולך מהדבר הזה מבחינתך? כמו שאמרת, לפי דעתי ההתנתקות הייתה מיותרת ואפילו עיוולת, אבל בדיעבד, אחרי שזה כבר קרה, צריך ללמוד לחיות ולזרום עם כל התקלות, בין זה תקלות שאנחנו בידינו עשינו כמו זאת, בין תקלות שקורות בחיים, צריך להאמין, כמו שהרב נריה היה מאמין גדול, מאמין שהכל הקדוש ברוך הוא מנחה אותנו, ובעזרת השם הוא המושיע. משפחת טל היקרה, תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לשופט צבי טל. תודה לכם. תודה. כן, אנחנו נמצאים כאן בבית המדרש ההיסטורי בישיבת כפר הרואה, בעצם המקום שממנו יצאו הרבה מאוד מוסדות חינוך, נולדו ישיבות הסדר ואולפנות וישיבות אחרות, ומצטרף אלינו עכשיו, רגע, יש לי פה הרבה דפים אז אתם תסלחו לי, הנה גדעון קלר, בן כפר הרואה, שבט הטירה, בוגר המחזור הראשון כאן בישיבה, וואו, והבאת לנו אפילו את התמונה. כמה תלמידים יש כאן? ממש ממש מעט. הבאתי את תמונת המחזור הראשונה, כיוון ששבט הטירה תזיין היה המחזור הראשון שסיים 4 שנים ואפילו ניגש לבחינות בגרות. זה המחזור הראשון שבעצם ניגש לבגרות עם מעט מאוד תלמידים, כמעט 19 תלמידים. אני אגיד אפילו סוד שאסור לפרסם, שבתיכון למדה איתנו גם בחורה אחת מכפר הרואה שמסיבות משפחתיות ואישיות לא יכלה לצאת ללמוד מקום אחר, אז היא למדה איתנו. וגם את זה התקבל. אבל לתמונת המחזור... עד כאן. עד כאן. מה היה הקשר של הרב עם המושב בעצם? עד כמה זה היה מעורב? הקשר של הרב עם המושב... קודם כל... תזיז רק את המסכה. סליחה. גם אני לא שמתי לב, הנה. הרב היה תושב הכפר, לא היה לו משק, אבל, ועיקר פעילותו ועיסוקיו וזמנו היו בישיבה, אבל בחופשות, באירועים ציבוריים, תמיד השתתף, ותמיד תרם, תמיד דיבר. אבל זה לא סתם, סליחה, שהישיבה הייתה
בכפר חקלאי מחובר לאדמה. זה חלק לגמרי מתפיסת העולם שלו. זאת לא הייתה ישיבה בתל אביב. בוודאי שזה קשור, כי הישיבה הזאת בעצם הייתה צריכה להיות גם ישיבה חקלאית, בסופו של דבר זה לא קרה, אבל הקשר, אפילו תלמידים היו לפעמים פעם בשבוע יוצאים לעבוד אצל חברים בכפר, כך שהקשר הזה היה קשר של ממש. הרב נריה תרם על שמחות, על דבר, הוא היה מוביל בשמחת תורה את הריקודים. הוא היה עומד על הבמה ומדבר אל הנוער ולילדים הקטנים. הוא היה עומד וצועק, עם קדושים! וכולם היו צועקים, עם קדושים. ועד עכשיו, אני מניחה. עד עכשיו זה כבר... כבר לא? כבר יש מנגינות אחרות. טוב, תחדש את זה פה, את הפעייה של הילדים בבית הכנסת. כן. רצית לדבר על ההיבטים החברתיים בעצם בתורה של הרב. כן, אני רציתי לדבר קצת על ההיבטים החברתיים, כי למעשה, כפי שאני תפסתי את הדברים, הרב נריה חי בתקופה שעם ישראל מתחדש, ואם עם ישראל מתחדש, גם לימוד התורה צריך להתחדש, וכדי שהוא יתחדש צריך לבנות לו מסגרת מתאימה. והחידושים שבעצם הוא הכניס, קודם כל שקיבלו כל תלמיד שרצה לבוא, ולכן הייתה כאן אינטגרציה של ותיקים, של עולים חדשים, של עדות שונות, כולם למדו יחד. כלומר, אדם היה הנשמה שלו, לא כל המסביב. והדבר אולי הייחודי, זו הייתה מסגרת שפעלה, איך אומרים היום, בגובה העיניים. כן. העיקרון שהוא אימץ ופעל על פיו, צריך לפגוש את הנוער במקום שהם נמצאים. כן. וכך זה היה. אתן אולי רק דוגמה. אנחנו לצערי חייבים לקצר, אז, כי יש לנו עוד הרבה מאוד אורחים. על ועד חברים שהיה כאן, לימים זה הפך להיות במוסדות שונים, מועצת תלמידים, היה כן. מכיתה שנייה, הם חברי הוועד, הם אלה שקיבלו תלמידים חדשים. וואו, כלומר, הם אלה שישבו עם הנהלה וקבעו מתי יהיו חופשות ומתי חוזרים ללימודים. גדעון קלר, יועץ חינוכי, תודה גדולה. דבר אחרון, לא יכולתי, דבר אחד לא יכולתי, לא יכולתי בשום אופן ללמוד ממנו. ניסיתי להקדים לו שלום, מעולם לא הצלחתי. כי הוא הקדים שלום לכל ילד ואפילו לילדים קטנים. גדעון קלר, שלום ותודה רבה. אנחנו עם המעברון הקצר. נקס, תגידו לי. אוקיי, הנה, תודה, תודה. אנחנו, כן, אנחנו עכשיו עם אבישי בן חיים, מנכ"ל חברת רוטשטיין, שלום. שלום רב. איתנו? שלום, כן, שלום. בהחלט, שלום רב. מה הלקח שלך? מה אתה לוקח איתך מהרב נריה? קודם כל מרגש לראות בגב שלך את המבנה הזה המרשים. לפני בערך הרבה לא שנה. השתנה שום דבר. ממש ככה. מה אני לוקח איתי? אני חושב שאני לוקח את הדל הדרך, ואני מנסה גם להנחיל את זה הלאה, גם לילדים ולילדים בחברה. אני חושב ש... זה הערכים המרכזיים של מעשה הרב נריה וכל הצוות הנחילו לנו. יש מאוד מאוד בצורה משמעותית וצדה אדירה לדרך, ואני חושב שזה חלק גם מההצלחה ברוך. אבישי בן חיים, אנחנו נסתפק בזה. אנחנו פשוט לא כל כך שומעים בגלל הזום, אבל תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. רב, מנהיג ופורץ דרך, אבי דור הכיפות הסרוגות, חצי יובל לפטירתו של הרב משה צבי נריה. אנחנו
בלב אמיץ, בעזרת השם, עלה נעלה. הרבה מאוד שירים שמלווים אותנו עד היום בעצם כתב הרב נריה, ואנחנו עכשיו עם דור ההמשך. שלום לך, אופרי דמתי, רכזת נחשון. שלום. בשירות לאומי בעצם? לא, שמיניסטית. שמיניסטית. ושלום ליאיר פרינץ מארגון השומר החדש. אלן. אז נדמה לי שעם הרב נריה, איך שהוא רואה, הוא מאוד מאוד גאה בשניכם. בעצם העשייה שלכם זה ההגשמה של החזון הגדול. אז תספר לי קודם על... על המשפחת המה? משפחת הפריירים. לא, מיקרופון, מה? משפחת הפריירים. משפחת הפריירים בשומר החדש. ראיתם איזה שם מגניב? זה ממש החלוטרים של הרב נריה. כן, השתדלי. מה זה משפחת הפריירים? משפחת הפריירים. קודם כל, השומר החדש קצת, לא? במילה, נדמה לי שכבר כולם יודעים. שומר החדש זה ארגון שעוזר לחקלאים. כן. בשמירה בלילות ובעבודה חקלאית בלילות. ומה אתם עושים? משפחת הפריירים בעצם חבורה של 1,000 משוגעים שנמצאת בכל הארץ. כן. עוזרת לחקלאים במקרי חירום. אתה מהתיכוניסט או אחרי? אני תיכוניסט. Mm-hmm. אני בן 17 עכשיו, לומד בישיבה תיכונית, ובזמן הפנוי אז אני... פרייר? בכל... כן, פרייר. מה עושה פרייר? הכל. אלא רק המיקרופון, ככה. אוקיי. הכל. כלומר... נוסעים, אנחנו נוסעים בכל הארץ. כן. ממצפה רמון ועד לגולן, כדי לעזור לחקלאי שצריך עזרה בשתילות, וחקלאי שצריך עזרה בקטיף. מקסים. כן. פשוט מדהים, גם ערבות הדדית, וגם הקשר לאדמה, וגם להיות פרייר. איזה יופי של, באמת, זה ההמשך של השורת המתנדבים פעם, היו כל מיני. כן. אז הנה הפריירים שהיו פעם חלוטרים, ותספרי אופרי על גרעין נחשון. בעצם כשחניך בני עקיבא מגיע לחברה הבית, הוא יכול להיות מדריך, והוא יכול להיות בגרעין נחשון. מה בעצם הוא עושה? נכון, אז צוות נחשון בתנועת בני עקיבא בעצם מרכז המון המון פרויקטים והתנדבויות במשך השנה. אם המדריכים אחראים יותר על החניכים, על הסניף, על התפעול השוטף, אז צוותי נחשון אחראים על פרויקטים שיוצאים מחוץ לסניף ולהגדיל ולעשות טוב. כמו למשל, תני דוגמאות לדברים שאתם עושים. למשל, השנה בגלל הקורונה וכל התקופה קשה, יש סניפים שהקימו גמחים למשפחות שקשה להם. חבר'ה שעשו התרמות וארגנו ארגזים מלאים בממתקים וחטיפים לחיילים, שוטרים, רופאים, הכל להרבות אהבה ונתינה בעם. מדהים, תספרי לי על משהו אחד ככה שאת עשית ואת גאה בו ושילך איתך. אנחנו למשל בסניף בני עקיבא מאור, אנחנו, בגלל שאנחנו יודעים שאוכלוסייה שמאוד נפגעה מהמצב זה הקשישים, שהם לבד בבית ואין מי שיהיה איתם כל כך. אנחנו יוצאים כל שישי לחלק זרי פרחים למבוגרים במושב. מקסים. ברוך השם, אז... מקסים. יפה, אז זה אלון נעלה, נכון? כן, ברוך השם. תודה רבה, אופרי דמתי, תודה רבה לך, יאיר פרינץ. תודה רבה. בואו נראה עוד ממשפטי הרב נריה. אז יום השידורים הזה שהוחלט לעשות כיום זיכרון לרב נריה, אבל לא רק, בעצם לקחת את הרוח של הרב נריה וללכת איתו עם הרוח הזאת קדימה. מאחורי כל זה עומד צבי צביבל, יושב ראש מפעלות הציונות הדתית. שלום. שלום וברכה. למה היה חשוב לך? מאיפה זה בא? זה בא משום שאני רואה כיום את הציונות הדתית שמתפרסת על כל הדברים, היא בעצם כאילו מתפרקת. ויכול להיות, אני הייתי תלמיד של הרב נריה, ואני חושב שמה שהרב נריה הקנה לנו, אם כולם היו הולכים בדרך הזאת, היינו משפחה אחת נהדרת ותורמת לעם ישראל המון. זה, בשביל זה... אז תכף תפרט לי מה היינו הולכים בדרך שהוטבה לנו, אבל... והחשש הוא שמה? לא חשש, אני רק אומר מה שאנחנו רואים היום שאנחנו בכל מיני כיוונים, וזה מוציא אותנו לכל מיני פינות, שבסוף ציונות דתית היא כל אחד. Mm-hmm. כל אחד יכול לקום ולהגיד אני ציוני דתי. יכול זה להיות. לא רע, רגע, mm-hmm. זה לא רע, mm-hmm. אבל בעצם זה מפרק אותנו. ויש מה שנקרא, צריך להיות כל דבר ייחוד. החוכמה שלנו זה להיות עם הכלל, אבל כל אחד צריך להיות גם, צריך להיות לו ייחוד. יש הגדרה,
מה זה ציונות? יש רופא, יש לו הגדרה. כל דבר יש הגדרה, אז גם ציונות דתית צריכה הגדרה. מה זה ציונות דתית? אז מה אתה לוקח מהרב נריה כמה זה ציונות דתית? מה שאני לוקח את הרב נריה, הרב נריה בעצם קיבל אותי לישיבה, אם הייתי הולך מקום אחר לא הייתי מתקבל, והוא בעצם נתן לנו את הדרייב. אחרי זה שניהלתי את הישיבה, משהו כל הזמן לימד אותי, גם שהייתי תלמיד, זה כל הזמן ללכת, לנסוע, לתרום, לעשות, לראות את כולם. לא לפספס אף אחד, על גווניו. כשהייתי מנהל הישיבה, תמיד עניין אותו מה אני עושה למען עם ישראל. זאת אומרת, זאת הישיבה כמעט היחידה, אני לא רוצה להגיד, אני לא יודע אם בטוח, שבעצם תרמה לכולם. היינו, הקמנו את מעגלים ואת אורון אלך, כולם, הרגשנו שאנחנו שליחים, וזה תפקידנו בעולמנו. לדאוג לכל דבר, לא לחשוב על עצמנו. אז עכשיו, איך זה הופך לייחוד? כי לכאורה יגידו לך, כן, יש עוד הרבה דרכים לתרום, זה לא כן, דווקא ציונות דתית. כן, אבל אני אומר, זה עובד לייחוד כי זה ציונות דתית. Mm-hmm. מה פירוש ציונות דתית? זה קודם כל דתית. והדתית, השליחות זה הנגזרת. אם אין גם שאני מאמין ובא מתוך אמונה, הרעיון הוא להאמין במה שאתה מבצע. קשה לפעמים אומרים לך לא יהיה, והרב נראה אצל המיוחד שלו היה, שהיו פעמים אומרים, הרי שהוא הקים את הישיבה פה, את כל הסיפור, את כל המסגרת. הוא בא למזרחי, אז מה אמרו לו, קח 3 לירות תלך. ולא אמינו בכלל, המון דברים, אבל משהו יקנה לנו, תאמינו בדרך, אל תוותרו, אבל הייחודיות היא, אני תמיד אומר, זה כמו אצל הכהן הגדול, כתוב וכיפר בעדו, בעד ביתו, קודם כל תיצור את עצמך. ומתוך עצמך... אז מה שאני שואלת, יכולים להגיד לך שמה? ביבל, היום ציונות דתית זה סט של ערכים. זה לא דווקא קבוצה חברתית, זה לא הגדרה סוציולוגית, זה ערכים, ואתה יכול להיות בכל מקום ציוני דתי, כי זה הערכים שאתה מאמין, אתה מאמין בציונות, ואתה מאמין בעולם התורה. אני אגיד משהו, אחד ראיין אותי ושאל אותי, הרב נראה אולי זה פסה. אז אמרת לו, גם ויצא יעקב זה פסה. למה? אנחנו אומרים את זה כל שנה, זה לא נשבר לנו? מתוך זה נגזר את הניסוי הזה, האם לימוד גמרא הזה נגמר דרכו? פעם למדו יותר, היום לומדים. יש מושג שאם אנחנו מאמינים בו, צריך ללכת לאורו. לאורו נלך פירושו של דבר, שאתה מאמין בדבר, לך איתו. אם אדם רוצה להתפזר, אם אדם לא יודע מה הוא רוצה בחיים שלו, אז הוא מפוזר. אתה צריך לדעת דרך וללכת בדרך הזאת. אם אתה מאמין בדרך, יש דרך. אם הייתי רופא, היה לי דרך רופא, יכלתי להיות מנתח זה. אתה צריך להאמין במה שאתה, בדרך שלך. והוא יקנה לנו דרך. הוא הסביר לנו צניעות, ענווה, לעשות את זה. ואני אומר את זאת, גם אני שמתראיין, לא התראיינתי בחיי, אני חושב שזה פעם ראשונה, אני כבר מתרגש אולי, אבל אני אומר, בתכלי של הסיפור הזה, אנחנו מרגישים שליחים. אז לסיום, באמת אתה איש של מאחורי הקלעים, ואתה מדבר על שליחות. והזכרנו קודם את הנגיעה הזאת של הרב נריה בפוליטיקה שממנה הוא ברח. ויש את השאלה, האם הציונות הדתית היא צריכה להיות מנהיגה בפוליטיקה, מנהיגה בצבא, מנהיגה בכל מקום, או שהיא צריכה להיות חלק מהחברה הישראלית? איך אתה רואה את זה? אני אגיד לך, הרב נריה הלך לפוליטיקה, הוא לא הבין למה הוא שם. שאלתי פעם אחד שהיה מנכ״ל משרד החינוך, למה הרב נריה היה בפוליטיקה? הוא אומר, תראה, הוא לא איתים. אבל דבר אחד, שהחליטו על החטיבות, יש חטיבות ביניים דתיות בגללו. אולי הוא בא רק לזה. אולי זאת הייתה השליחות. שאלה שנייה... האם באמת צריך, אנחנו צריכים, אנחנו, אני אגיד, הציונות הדתית הייתה תמיד גשר שכולם דורכים עליו. אנחנו חייבים להיות עם ראש גשר. כי אני חושב שאם זו ציונות דתית אמיתית, יש לנו המון מה לתרום. וזה תפקידנו. תודה רבה לך, יושב ראש מפעלות הציונות הדתית צבי צביבל. תודה על היום הזה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. רב, מנהיג ופורץ דרך, אבי דור הכיפות הסרוגות, חצי יובל לפטירתו של הרב משה צבי נריה. אז אנחנו עם בניו תלמידיו של הרב נריה, תלמידיו כבניו אפשר לומר. שלום לך דינה רבן חיים, ושלום גם לך ברק אשל. ולכם יש זיכרונות מיוחדים מהרב נריה. נתחיל איתך דינה. כן שרה, אני הייתי כאן רכז הדרכה בישיבה,
במשך שלוש שנים. שנה וחצי מתוכם הייתי ממש צמוד לרב נריה. לפני כן לא למדתי, אני לא בוגר כפר הרואה. אבל בשנה וחצי שבאמת הייתי כאן צמוד אליו, למדתי וזה השפיע ממש ממש על דרכי, על חיי. אני עוצרת אותך שנייה, שאני אומרת, הרב נריה, מה ככה האימג' שעולה לך מול הפנים? אהבה שלו לתלמידים. פשוט אהבה שלו לתלמידים שלו. אהבה לכל אחד. הוא התעקש שהמדריכים ישבו לאכול עם התלמידים, לא בשולחן מדריכים. התעקש לשבת לידם בארוחת הבוקר. אהב אותם ממש, לא כמליצה, אהב אותם כבניו. אני יכול לספר ממש על שזה ילווה אותי עד היום האחרון. זה היה יום אחד שהרב נריה יוצא ואומר, דינר, אתה יכול לעשות חסד לאיש זקן? מיד הבנתי שהוא מבקש משהו, אז אמרתי, בוודאי הרב, במה אני יכול לעזור? אז הוא אמר, אם אתה עם הרכב כאן, אני אשמח שתיקח אותי ואת ליבה לאשל. ליבה לאשל היה אב הבית כאן בישיבה, אבל הוא גם היה בתוקף, הוא תושב הכפר, תושב כפר הרואה, והוא היה מתנדב באופן קבוע בחברה קדישה של כפר הרואה. אני מביא את הרכב, הרב נריה עולה, ויחד איתו עולה ליבלה. אני שואל את הרב לאן? הרב אומר, לבית העלמין. אני נוסע לבית העלמין בכפר הרואה, מגיעים לבית העלמין, הרב אומר, דינר, תישאר כאן עם הרכב, אנחנו עוד מעט נחזור. הרגשתי כמו אליעזר והחמור, שמרתי על החמור, ואני רואה את הרב נריה הולך יחד עם ליבלה, מסתובב בין הקברים, וכל פעם הולך שניים, שלושה מטרים, מתכופף, מסתכל, עוד שניים, שלושה מטרים, מתכופף, מסתכל. לא הבנתי, ככה 20 דקות, אנחנו חוזרים לישיבה, ואז הם יורדים, הרב נריה יורד, אני תופס את ליבלה, אני אומר לו, ליבלה, מה זה היה עכשיו? ליבלה אומר, הוא בחר את מקום קבורתו. אני שואל, אז למה הוא התכופף כל הזמן? אומר לי, הוא הסתכל איפה המקום שממנו יכול לראות את בית המדרש, את הכיפה שנמצאת מאחורינו, כדי לראות את התלמידים שלו לומדים. זה הרב נריה. איפה זה? מה? בית העלמין? כן, איזה כיוון להסתכל. הוא הסתכל לכאן, לכיפה. כן. אבל בית העלמין נמצא ממש במרחק... וואו, איזה סיפור. כן. באמת חביב. וכשהרב נריה נפטר, אני קמתי במשך השבעה, קמתי בבוקר עם המילים האחרונות שלו, קדושה אני מבקש. קמתי בבוקר עם לחן, אף פעם אני לא הלחנתי, אני לא מבין בשירה. מדי פעם ככה, אני לא מנגן על שום כלי. קמתי עם לחן, והייתי צריך להעיר את המדריכים, לדאוג שהם יעירו את התלמידים. רצתי להגיד איזה פרק תהילים בבית המדרש כדי לא לשכוח את הלחן, וככה הקלטנו את זה, וזה נשאר קדושה אני מבקש. והמילים האלה, אלה מילים שאמר הרב נריה ממש רגע לפני פטירתו. מילותיו האחרונות, ממש רגע. מילותיו האחרונות שאתה הלחנת, ואנחנו נשמע אותם עכשיו. תודה. Dusha, dusha, ani mevakesh. Dusha, dusha, ani mevakesh. Kodesh hakodashim, ani mevakesh. Ani
אוקיי, אז זה היה השיר דינר בן חיים, באמת זכות גדולה יש לך שהשיר הזה עוד ממשיך להדהד, תודה רבה. ברק, שלום. אתה צעיר המרואיינים פה שגם מכיר את הרב נריה, כלומר חיבור שכזה, מה אתה זוכר ממנו? אז האמת אני זוכר ממנו הרבה דברים, ולדבר אחרי מה שדינר אמר קצת קשה, אחרי כמה קודמים. אני יכול לדבר על השיחות לפני שיצאנו הביתה באופן קבוע, מגיטה י'. בין כמה הוא היה בערך כשאתה היית תלמיד פה? אז בדיוק סיינו את הישיבה, הייתי חניך של דינר, שהוא היה מדריך אז בישיבה. היינו שנה אחרי, בשנה שהוא גם היה יותר חולה, גם אנחנו לבקר אותו בבית חולים, אז גם על זה יש הרבה מה לספר. כשאנחנו לבקר אותו בבית חולים, באיכילוב, נכנסנו אני ועוד חבר, פעמיים הוא היה בבית חולים, פעמיים אחר כך הוא חזר, ואני זוכר תמונה של הרב נריה רועד, הרבה דברים הסתירו ממנו בישיבה, כי לא רצו, ידעו שהוא לוקח ללב, האהבה שלו לתלמידים באמת הייתה אינסופית, ואז הוא אמר לנו, שמעתי שבשבט שלכם מעשנים, כבר סיימנו את הלימודים בישיבה, כבר לא קשורים לישיבה, ואז הוא אומר לנו, תגידו להם שיפסיקו. זה מתחיל בשוויץ, וזה פוגע באחים הקטנים שלהם, מתכוון למחזורים מתחת בישיבה, עם המון נאיביות, והמדדים ממש עלו. עד כדי כך. וואו. אז שאנשים יכולים לדבר על אהבת ישראל, באמת לאהוב כל אחד ואחד, מהאנשים שהוא פוגש, אמיתי לגמרי, מדדים עולים, אין פה שאלה, עד כדי רמה של בכי, קטונתי, אני לא חושב שפגשתי מישהו בחיים שהגיע לכזאת מדרגה. מדהים. ורצית לספר על השיחות שלו לפני שהלכתם הביתה. לפני שהלכנו הביתה, אז אני יכול להגיד שלפני כמה שנים הייתה את ההזכרה, הייתה את הלוויה של הרב צוקרמן וחזרנו, אני ובוגר אחר. במחזורים הראשונים, ידעיה הכהן. לקחתי אותו טרמפ, אז ידעיה אמר, למדנו פה כמו שלמדנו על הירח. עשינו הרבה דברים מסביב. אז גם אנחנו עשינו הרבה דברים מסביב. התנדבנו לא מעט. הדבר האחרון שעניין פה את הרב נריה ואת המורים שלנו פה זה הציונים. היה אחד שדואג לצעוק עליי כל הזמן עם המון אהבה, שזה אוזנה, והיו מזכירים לנו את הכל, אבל בגדול... מאוד דאגו שנהיה מעורבים בכל מקום ומקום, mm-hmm. והרב נריה היה מעורב בכל מקום ומקום, ויחד עם זאת, אני חוזר, האהבה שלו אלינו ולמשפחות שלנו, בלטה בדברים הקטנים. אני אגיד רק דבר אחד, לפני שיצאנו הביתה, היה מזכיר לנו תמיד לקחת סוכריות לאחים הקטנים בבית, להביא איזה משהו ולא לחזור בידיים ריקות. סתם דוגמה קטנה, יש לנו בלי סוף לדבר, אבל זה לא המקום כרגע, תודה רבה. ברק אשל, תודה רבה. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. רב, מנהיג ופורץ דרך, אבי דור הכיפות הסרוגות, חצי יובל לפטירתו של הרב משה צבי נריה.
אנחנו לקראת סיום המשדר המיוחד הזה, לציון 25 שנים לפטירתו של הרב נריה, ולמחשבות מה אנחנו לוקחים מהרב נריה לחיים שלנו כאן ועכשיו. דיברנו הרבה על הישיבה אז, אבל הישיבה הזאת כאן קיימת ועומדת. איתנו שניים, הרב שמואל שטיינר, מנהל חינוכי בישיבה, שלום. שלום. ושלום לצביאל נזרי, תלמיד כיתה י' א'. שלום. אז אנחנו מדברים הרבה על הישיבה הזאת כמוסד שבעצם לא רואה רק איך אנחנו מוצאים בוגר שיהיה לו תורה ובגרות, אלא בוגרים שיוצאים לשליחות. תרחיב על זה. נכון. החיים בישיבה, ברוך השם, הישיבה היא פנימייתית, ולכן החיים הם כמכלול, מכלול שלם. בן אדם גם לומד בבוקר, הוא גם לומד מקצועות חול, וגם אחר כך יש לו חיים שלמים, עוד בית מדרש לעצמו, שזה הפנימיה, וזה לא רק הפנימיה, זה השבילים פה. ובשבילים, האדם מתחנך, הוא מתחנך לחיים של תורה. הוא רואה את הצוות, הוא רואה את הרמים, הוא רואה את המדריכים, הוא רואה את המורים פה כל הזמן, 24 שעות, הרבה יחס אישי, וככה, בסופו של דבר, הוא גדל להיות אדם שהוא רואה את עצמו כמנהיג בעם ישראל. אז הנה מנהיג נולד, צביאל, אתה מדריך בבני עקיבא, כן. של השבט החדש, שבט רפאל, כבוד אימפריה וכולי וכולי. אתה, זה חלק מהעניין, כאילו ההחלטה להיות מדריך? מאוד, כן. תראו, אופה, פעם, מה יש לנו מאחורה? לא, לא ראינו את זה, בואו תתקרבו, לא רואים את זה. שבט רפאל עם המחזור פי-דלד, אז הנה אנחנו ממש, נכון? זה המחזור? כן. יפה, תספר על ההחלטה להיות מדריך. באמת, כמו שהרב אמר, בהמשך למה שהנחיל פה הרב נריה, זה החינוך להיות שליח גם בתוך הישיבה, שכל הזמן, בתקופה שלפני הקורונה לפחות, היינו יוצאים להתנדבויות עם הישיבה ול... להמון דברים פה באזור, בסביבה, בכל מקום שאתה נמצא, להסתכל על עם ישראל, איפה צריך אותך. ומאוד מחנכים גם כשאתה לא נמצא בישיבה, אתה שליח של הישיבה. תגיד, זה לא פסה להיות שליח? כאילו, אנחנו בעולם שכל אחד צריך להגשים את עצמו, לא? לא חושב. אז תגיד לי, למה לא? כי צריך את האנשים האלה. בסוף חייבים אותם. ובסוף זה גם חיים של של שליח הם הרבה יותר גדולים בסוף מבן אדם שרק דואג לעצמו. וזהו, לבחור לחיות את החיים האלה זה משהו שמאוד מאוד מטמיעים פה, מאוד מחנכים אליו. שוב, גם מחוץ לישיבה, בכל מקום, ביישוב, בתנועת נוער, זהו. אתה יודע מה, אני כל כך שמחה שאת השעתיים האלה אנחנו בעצם מסיימים איתך. כי זה רק מוכיח כמה התורה של הרב נריה חיה ופועמת ובועטת ונושמת וממשיכה לחיות דרכך. אז תודה רבה. אלון נעלה, תודה רבה. בעזרת השם. ולסיום המשדר הזה אני רוצה לומר שלום ולברך את דוקטור גלית שאול, ראשת מועצת עמק חפר, שלום. שלום רב. אפשר להגיד שכפר הרואה זה חלק באמת מאוד מאוד יסודי, וגם הציונות הדתית מהמועצה המופלאה הזאת שיש בה הרבה מאוד גוונים שמתחברים. נכון מאוד, ובעיקר העשייה של הרב נריה שהביאה אלינו לכאן את הישיבה והחיבור העמוק שלו לעמק, לכפר הרואה, לעשייה המועצתית, למרחבים, לעבודה. חשוב להגיד, תורה ועבודה, זה דברים, מושגים שהוא התמיע לנו עוד מאז, 25 שנה מאז לכתו, זה עדיין נמצא על סדר היום שלנו, ומאוד מאוד נוכח בחיים שלנו פה בעמק חפר. הרב נרי, היה לו מאוד מאוד חשוב העניין של החיבורים, של לצאת לעם ישראל, לא להישאר בתוך כותלי בית המדרש, זה אומנם הבית, אבל מהבית יוצאים החוצה. כמה במועצה את מרגישה שיש את החיבורים האלה?
אז תראי, הוא זכה בפרס חינוך כי הוא עוד דיבר על אינטגרציה בשנות ה-70, זה דברים שבאמת מפעם חזקים מאוד ונוכחים. מועצה שלנו שיש שילוב מאוד מאוד גדול בין דתיים לחילוניים, בין קיבוצים למושבים, בין קהילות שונות. יש לנו פה בעמק 41 יישובים, ואנחנו נוהגים תמיד לומר שאנחנו כולנו קהילה אחת. את זה הוא השאיר לנו, ואני חושבת שזה מאוד מאוד מיוחד גם בעמק חפר, הלוואי במדינה כולה, בטח בימים האלו. כן, כמי שעוקבת מרחוק קצת, ולפעמים גם מקרוב על העשייה באמת של חיבורים בין דתיים ללא דתיים, גם הרבה סביב היהדות, אז אני חייבת להגיד שהמועצה שלכם מצליחה לעשות את זה מקסים, עם זית ועם עוד פרויקטים אחרים. בהחלט. תודה רבה לך, דוקטור גלית שאול, ראשת המועצה. לסיום, צבי צביבל, אתה רוצה אולי לסכם את השעתיים האלה? סיכום? כן. נקווה שזה רק פתיחה למה שנמשיך בהמשך. כן. אני חושב שהיום הזה שאני מסתכל עליו כרגע, זה עוד לא נגמר. הזכרה היא ביום ראשון. מה שאני רואה, אני רואה שאנשים מאוד מתחברים. את זה למדנו גם שהיה במשרד החינוך שנת הרב נריה. ראינו שאנשים יכולים להתחבר לזה. ומזה הבנו שאנחנו חייבים לחבר את כל הציבור ליהודי גדול, שבעצם בנה את דור הכיפות הסרוגות. אז אני רוצה להודות לך. אנחנו אי אפשר להקיף בשמחה שעתיים, בשעתיים את כל המפעל הגדול הזה של הרב נריה ושל בכלל הציונות הדתית. אני אגיד רק אם אפשר משפט אחד. יש לנו 30 שניות לפני המבזק. 30 שניות אמרו פעם שהרב נריה היה אומר שיעקב ברח מעשיו והוא הלך לבית מדרש של עבר. אבל לא היה אצל שט. למה הוא הלך? יש דברים שלומדים בבית מדרש, אבל יש דברים שצריכים לעשות מעבר לבית המדרש. וזה המעבר בהחלט. אפשר עוד להמשיך הרבה, אבל אנחנו נסתפק בזה. תודה לך. ובאמת עם הרוח הגדולה של הרב נריה, 25 שנים אחרי לכתו, אנחנו עוד מרגישים אותה מפעמת כאן ומכאן לכל הארץ. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, ערב טוב. Dusha, dusha, ani mevakesh. Dusha, dusha, ani mevakesh. Kodesh hakodashim, ani mevakesh. Ani
רב, מנהיג ופורץ דרך, אבי דור הכיפות הסרוגות, חצי יובל לפטירתו של הרב משה צבי נריה,